וגם אם אני אעבוד, אז מקצצים לי את זה, או מפה, או משם, בכל דרך. עשו לגמלאים בשנים האחרונות עוול. לקחו את הסניפים של הדואר, לקחו את הסניפים של הבנקים, לקחו את תיבות הדואר. אני רוצה לשלוח מכתב, אין לי לאן. צריכה לנסוע באוטובוס לאיזה סניף. למה אתם עושים לנו את זה? אין מצא, אין מקום שאתם לא לוקחים מאיתנו. אם זה פה ואם זה משם, אם זה משם. תנו לנו לחיות בכבוד. כבוד חבר כנסת וטורי, אני נפגשתי איתך בטעות שם בפעם הקודמת. אמרת, אני מעלה רוצה לעלות להכפיל את הקצבה. אתה עשה את זה. ועכשיו, אנחנו 2,300 שקל. להכפיל את זה ל-4,000 שקל ועוד קצת הטבות, זה מעלה אותנו עם את הראש מעל המים. ואני אלחם בזה עד יום מותי. אני לא אתן לא לי ולא לדור שאחריי ולא לנכד שלי לעבור את התקופות האלה. די! מספיק! אי אפשר ככה יותר. די! מהוועדה לוועדה, משתולה לשתולה, מבחירות לבחירות, מכנסת לכנסת, מה יהיה? את אומרת, שאנחנו... מה יהיה? לא השתנה. די! אפל אומרת. מספיק. השרה מרב כהן פתחה לי את הדלת. היא בהתחלה לא ידעה על מה מדובר. אני עקבי ישבנו והתחתי בה וכעסתי עליה. אבל בסוף הגענו למשהו נורמלי. שאפשר לקיים את זה. זה 3.7 מיליארד. מה קרה? מה קרה עם כל המיליארדים שלי שאני עבדתי? אני לא נולדתי לגיל 70. אני מגיל 18 עובדת כדי שלסבתא שלי יהיה ביטוח לאומי ושלאימא שלי יהיה ביטוח לאומי. ועכשיו הצעירים עובדים בשבילנו. מה קרה? לאן הגענו? לאן אתם רוצים להביא אותנו? לאן? שנבות! די! כל הזמן אני נלחמת, איזה 3.5 שנים אני ברחובות. די כבר, אין לי כוח! מספיק! תודה לך.